שמעון פרס, ולנו יש הכבוד לארח את ההולוגרמה שלו. שלום אדוני. ברדשנות. טכנולוגיה. וואו, מה, נגעתם בצבעים? מימון המונים. איזה יופי. ניהול ניו מדיה. הרבה יותר תלת ממדי. הרחקת יונים. הנה, שלום להולוגרמה. ומה נתרק עם הסדרה הטבח? אוקיי, אתה רוצה להתחיל? זה כל הסדרה? רגע. 9 פרקים, וזה מה שנתתם? סיריוסלי, יש שם התפתחות עלילתית של בדיחת בזוקה. בולוהים, לא קרה פאקינג כלום. כן, ההולוגרמה. הנה עלילה של פרק. גורי, חותך כרוב. היי, עושה לו פרצוף. לא, בוא. מישהו צועק, 2 חמוץ! וזהו, הסוף. כן, are you fucking kidding me? מר פרס, יש עוד הרבה נושאים שהייתי רוצה... זוהי התזוזה. הכי מינימלית בסדרה אי פעם. כן. ראיתי שומרי מסך עם סיפורים יותר מורכבים. אתה מגזים, אדוני. יאללה, בכתי. אוקיי. וכמה מעט הם מדברים בדיאלוגים. מה נשמע? טוב. ואצלך? גם. מי מדבר ככה? אני חייב להחמיא לך על גיש... תדברו הנה על העולם. כן. מה ההולוגרמה של פרס? עוד הרבה עניינים. ואגב, גורי. אוקיי. איך הוא נהיה טבח טוב כל כך מהר? הוא יודע לבשל, לפני נכון? לפני שנייה לימדו אותו לפרוס עגבניה. תוך 2 פרקים הוא סושף בארוחה בווילה. ביצים שלי! לא, בוא, מר פרס, אתה לא חייב... זו התקדמות מהירה יותר משל קווינס גמביט. בול קראפ! יש לך הרבה זמן לנטפליקס. ומה יהיה עם הזוגיות של נמרוד? אלוהים ישמור. מעולם לא ראיתי את המשפחתי כל כך מידקה. זה נכון. פאקינג תתגרשו ויתניחו לנו. כן, מר פרס, אבל בוא... ויתאמר לי. נו. קיימת סדרה שגל תורן לא ישחק את הדמות של הנרקומן חולה השליטה. טוב, מר פרס, אתה קצת... נודר שגם אם תלהק אותו לאשטיסל, כן. הוא עדיין יעשה קוק וינסה להמיס מלצריות. אוקיי, אבל עוד עושים... והצילום המתחכם, הרגתם אותי. אוקיי, פה. איך זה שכל החדרים אדומים? עניין של... איפה אתם מצלמים? בחדר פיתוח תמונות, הלא אפשר להשתגע. ברור, מר פרס, יש... להתפלפ, להידפק, להתערק. ברור. לשים סומסום על רוגלך. להודות ש-2020 הייתה דווקא שנה טובה בשבילך. סתום את הפה. אני מסכים. אבל לשמור על האיירפודס נקיות משאבת אוזניים. אי אפשר. להתמודד בבחירות כשאתה בני גנץ. זה להשתגע לגמרי. להפסיק למכור סופגניות שנייה אחרי חנוכה. כן. להסכם את השנה שהייתה לך בפוסט. תשמע, אני מסכים איתך על המון... להתחרפין, להשתולי, להאבד את זה. אוקיי. ללכת בננות. כן. לקרוא לעוסק פטור שלך בשם איתולי, כמו זרחו בנבם. נכון. להשתתף באינסטגרם, כן. באתגר שימו תמונה של... אוי, לא, אני מסכים איתך בנושא. לכו לעזאזל. ברור, ברור. להעלות סטורי שלך מנגן. לא. להתלהב ממילא חברות. אוי. להספר לכולם שההורים שלך התחסנו. Who cares? הם, להם זה אכפת. לתלות כביסה ברגע שהמכונה מסיימת. נה. להתחיל להשתמש במילה צוץ. זה לא שלכם. אוי, זה לבלבל את הראש, אבל באמת... בול קראפ. יש עוד כמה נושאים שהייתי רוצה... אתה תכבד אותי כהולוגרמה. ברור, ברור. אבל הנה... חדשנות. מה? טכנולוגיה. ג'סיקה בל, קריסטיאן בל, 2 חמוץ, 2 חמוץ, וואו, 3 חמוץ, 3 חמוץ, מי קיבל את זה, אבל למה זה... 4 ירוק, 4 ירוק, רציתי גם מישהו, טוב.